בואו נכיר את הפינה שלי, זו הבובה שקיבלתי יחד עם הפאה. עליה, על הראש שלה בעצם מתלבש את הפאה. מבחינת הילדים, אמרנו להם שזו בובת תכשיטים שאבא קנה לאמא, מכיוון שהם לא יודעים על קיומה של הפאה. בוקר טוב לכולם, עוד יום של קורונה בבית עם כולם. שתינו שוקו, שתינו קפה והתחלנו את היום. רק סוף הגל הראשון, רואית יצאה איזה ערב אחד מהמקלחת, אומרת לי, קצת מוזר לי משהו, אני רוצה ללכת לבדוק. הלכה לכירורגית וביקשה, דרשה. ממוגרפיה ואולטרסאונד. ממוגרפיה יצאה תקינה, ואולטרסאונד ראו זה גוש קטן מאוד, בסיכוי של בין 90-98% שזה כלום. אבל המלצה לעשות ביופסיה, אחרי שבוע ישבנו פה בערב בגינה, סתם בערב שלנו כזה, והכירורגית התקשרה ואמרה שהתשובות לא טובות, ואלוהים ישמור. הבנו שזה כנראה טיפולי כימו. גררו קצת נשכבה על הדשא וחרבה לעולמה. אין שום ברירה אלא לעשות קרחת, וזה הדבר הכי נורא שבאמת יכלו לבשר לי. דורקי, נכון שתמיד, שתמיד אמא הולכת לעשות בדיקה או לטיפול, או לטיפול בפצע של הציצי, מה אנחנו אומרים לה שהיא גיבורת? העולם. גיבורת עולם? לא, גיבורת על, תעשה חוסים עם הידיים גיבור על. יאי, גיבור על. כתוצאה מהטיפולים הכימיים, אז גם הגבות קצת נושרות, מדלדלות, אבל ממש מדלדלות. מאוד מאוד קשה לי עם זה, אני בהתחלה לא הבנתי מה מפריע לי, אני הייתי מסתכלת במראה והייתי אומרת, משהו לא מסתדר לי, או שהפאה לא יושבת טוב, או עד שהבנתי שזה הגבות. אני מתחילה למלא את השיער. עם זה אני מרגישה יותר שלמה לצאת מהבית. כשאני הולכת ככה, באמת, אנשים לא מזהים בכלל שמשהו עובר עליי. אני נראית רגיל, למדתי לחיות עם זה. ואפילו אמרתי לעצמי שאם אני כבר שמה, אז אני אקח את זה למקום שיקי וכיפי. קניתי לי את כל המלאי הזה של המטפחות. זה קצת מסתיר את האזור של החיבור, למי שמפריע האזור של חיבור של הפאה, וזה כיף. שבוע הבא אני הולכת לעבור ניתוח למפקטומי, שזה אומר כריתה חלקית של השד, בעצם של הגידול. אז לקראת הניתוח התבקשתי לעשות כל מיני בדיקות הכנה. בת כמה היא? שנתיים. היא שנתיים וחודשיים עכשיו. והם ארבע? הם ארבע. בול, כן. שיהיה לכם נחת מהם, תגדלו אותם בכיף. לגדל תאומים, אני מצביעה לכם. מה זה הצליח הזה? זה הבדיקות דם. אני יכולה לומר שני דברים בוודאות מוחלטת, אבל בוודאות מוחלטת. שאת לא תתעוררי באמצע הניתוח, שאת לא תמשיכי לישון אחריו. לצאת מזה בשלום כמו שיצאת עד כאן. אמן. אמא עובדת בערב שאבא חוזר לעבודה, אז היא מתפנה קצת לעבודות. צריכה לעבוד ולהשתים שעות אחר כך, תוך כדי טיפולים ותוך כדי בדיקות. ואבא בא בערב ועוזר, ואנחנו ביחד מקלחים את הילדים ומלבישים. ואז הם הולכים לפה לישון, ולנו יש את הזמן שלנו בשקט. באוויר גבוה, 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 שלוש, ארבע, לזרוק, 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 לזרוק. תמיד צריך להסתכל על החלק החיובי בכל דבר, והכל עובר. ולנסות לשמור על שגרה בצל המחלה, לקחת את זה בתור מסע ולא משהו שעוצר לך את החיים, זהו משהו שהוא קריטי וחשוב רגע שהזוגיות תהיה חזקה אחד עם השני ולחזק אחד את השני. עם כל התופעות שהיו לי, הצלחנו איכשהו להתמודד עם הדברים, גם אם היו ימים שפחות הרגשתי טוב, אז השתדלתי לחשוב תמיד על קדימה, עוד יומיים, עוד שלושה, הכל יהיה בסדר, אני אחזור לתפקד.
ואני חושבת ששידור האופטימיות גם של אנשים מבחוץ, כמו בעלי או כמו אמא שלי ואחים שלי, זה אחד הדברים שהכי הרימו אותי למעלה ונתנו לי את הכוח הזה ואת הכוח לגוף שלי להתמודד עם הדברים. וזהו.